מה קורה אנשים? ברוכים הבאים לטרופלר מיינקראפט. כאן טרו/אביב/טרו אביב. היי. אני סתם צוחק. I'm breaking my rules. I don't put a shit on my dad and my mom then told me not to play in the computer like all over Scott. אוקיי, אז מה קורה אנשים? ברוכים מטרופלר מיינקראפט, כאן טרו אביב. והיום השעה 12:30 בלילה וההורים שלי לא פה, אז הרשיתי את עצמי לקחת את המחשב קצת, למרות שהם אמרו לי לא, כזה מן פאנישמנט. שהם הענישו אותי כי התעצבנתי, אבא שלי בטירוף, עזבו, לא משנה. אוקיי, בקיצור, אסור לי לגעת במחשב, תתאמו מאחורה, אסור לי לגעת במחשב וזה, אבל but I don't care. אוקיי, אז היום אני משחק ב-MC Strike, שרת מחווה לבטלפילד. זה ממש נחמד, יש כל מיני משחקים, כל מיני קלאסס ורובים, ויש שם חנות, אני כבר אכנס אליה. המודלים פה נראים מדהים. יש את הסטור. Let's see if the Israel flag. שם דגלים, בוא נראה אם ישראל נמצאת שם. אם לא, אני הולך לתבוע את השרת הזה. אין אפל. אוקיי, יש לנו כל מיני כאן קלאסות. ג'אגנאט. יש לי את זה. סקאוט כאן. שלושת הקלאס היחידים שאפשר. יש כאן כל מיני עוד רובים. weapon store. זה לקלאס הזאתי. זה לאינפיניטור. אני לא יכול לקנות את זה כי זה לאינפיניטור. אני גם לא יכול לקנות את זה לאינג'יניר, אבל אני יכול לקנות את זה לג'אגרנוט. כמה כסף יש לי? כי קניתי 3 קלאסס, כל אחת 2 קלאסס, זה בערך 800 שקל בזבוז. לא משנה, אז אני ממש שקט היום. Hey guys, welcome back to another episode of Lobby with Drew. It was Drew. Just kidding. אוקיי, אז כפי שאתם יודעים, אני ממש תמיד משוגע כזה בסרטונים כל הזמן. וחשבתי, למה לי? הרי אני לא עושה עם זה שום דבר, הצעקות שלי לא מפריעות, החברים שלי אומרים תפסיק לצעוק כל הזמן. אז חשבתי לעצמי, והחלטתי שברוב הסרטונים אני אפסיק לצעוק. בואו תראו למה אני אוהב את הקלאס הזאת כל כך. Piece of poop. What the fudge, man? What the crap? What the crap? What an idiot. Bang. So do it. Bang, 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 bang. Another juggernaut. I'm a juggernaut. I'm juggernaut. What the toast? You piece of crap pudding. Piece of pudding. He's a piece of pudding. You know it? You know? He's a piece of pudding. Let's get that salty. Oh. Oh, bitch. אני מסתיידי ג'אגנאט, אני ממש שונא את המפה הזאתי. בנג, בנג, בנג. בנג, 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 בנג. אני מתתי 4 פעמים והרגתי רק 2 אנשים. הרגתי 2, וואו, זה כיף.
כן, אז הסרטון הזה יהיה טיפה קצר, אני לא אשחק יותר מדי. אני לא רוצה להחמיר את העונה שלי, כי אני רוצה לעלות עוד סרטונים. או, אתם רואים את הקריפר הזה? כן, הוא יעשה את זה. הוא יתפוצץ עליי. Like that's supposed to be, let's go to... What the fudge? What the fudge? Yeah, explode, ביש. ביש. הרגתי מישהו ומתתי על ידי אותו בן אדם. זה לא אותו בן אדם, זה היה... Let's go to the ship. Motherfuck. צ'אנג. כן, ואני מפסיק לקלל, אני פשוט מפסיק קללות משלי. זה הולך להיות קצת שדרוג של הערוץ הזה, אני הולך להפוך אותו לערוץ. כאילו יהיו קללות בסרטון, זה יהיה מצחיק, מוטיף מיינקראפט. אבל חייב ללמוד להשתמש באלה. חייב ללמוד להשתמש במקשים של מה זה נגיד. בום. בום, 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 בום. So we do it with my combat knife. My combat knife. Oh, watch out, watch out. Watch out for my combat knife. Combat! כן, ואני כן משתמש ב-Animated Players Mod כמו שהבטחתי שנשתמש, מי שלא ראה. Go check out my Animated Players Mod review, Mod Showcase review, shit thingy. So we do it with my machine gun, yes. Oh, it's two, but he got smite, so I don't care. See that guy. See that guy. No. Biash. Biash. Bish. Bish. ביש מזל. או, ביש מזל. זה משחק כדורגל כזה שהיינו משחקים כשהיינו ילדים. פעם היה את הקורנפלקס הזה עם הנמר עליו. אז היית מקבל משחק וידאו למחשב, שכאילו, אומייגאש, גרנייד. גו ג'גנאט! Oh, what's up? Oh, what's up, Idiang? Check out what this does. Check out. Oh my gosh, a grenade! I will catch a grenade. הרגתי 5 אנשים ומתתי your deaths. מתתי הרבה. בוא נזכור על זה כאן, אז תראו your deaths. GG. כי זה משחק אחד, אנחנו עושים משחק אחד. או לפחות 2 משחקים. כי אני לא שם... וואי, זה נראה כל כך מגניב. אני לא אכפת לי, אני לא רוצה לחכות לאנשים. עושה את זה, נכנס לאיזה משחק שאני רוצה, because I don't give a shit. Oh, my favorite map. I'm on red team, my favorite team, after blue. The red team, my favorite team after red. What the fuck? Oh my gosh, right, the red. So it's gonna be tough when they are in our base. What the fuck what the fudging guy speaking English? Flabber jabber. Let's do it. Let's do it like you should. Do it. Oh, did you start that? Did you start it? Ish house. Oh. And you can break glass panes with the guns. So cool. It's like windows. Oh, okay. Our team. Hello team, I'm back to my team. I need יריות. What's up, bro? What's
Several. Check out this shit, okay? רק נחכה שיגיע לכאן. Okay, I know some tricks with the gun. אני יודע גם קצת טריקים עם רובה. נגיד, אם אתה כאן ויש מישהו שם, אז אתה יכול לראות בו. ואם יש מישהו מאחורי איירון ברז, כי היריות קצת מתעופפות, אבל הן פוגעות, תאמינו לי. Oh, see that? There's someone over there. Ah, come on! Okay, I'm doing it with my gun. Okay. Okay. Let's do it. I don't give a shit. Let's go. Look at my combat knife. That's it, don't give a shit. אוקיי. אז זה די מגניב. והשתלטנו על הבניין. הווי. אוקיי, 1.7 עומד לצאת. צילמתי את הוולוג הראשון שלי בחוץ עם אחותי הקטנה ובן דוד שלי יהב, שהתקבל לנבחרת הצעירה של הפועל תל אביב. מזל טוב לבן דוד שלי יהב, הרבה הצלחה, שהתגשמו כל חלומותיך ואמרו אמן. This is how we do it. What the crap are אבל אני אוהב לקלל, בעיקר באנגלית. זה כזה, אם אני אגיד את זה, son of a bitch, שמעת את עצמי, בן זונה, זה מצלצל יותר טוב. I get shot at, oh no, I know what I'm doing. It's our team base. There are some dudes over here. It's my team's dudes. Okay, בוא נעלה. Shit, piece of poops. Yeah. You piece of, what the fuck? Where you came from? Motherfucker, piece of shit. Don't mess with G, bitch. Yeah. Oh, I got some ladies here. Can snipe from them. Let's snipe, bitch. She want a piece of me? Want a piece of me? Want a piece of... Snipe my pieces. Snipe my pieces. Revolution! Yeah! Revolution! Yeah, thank you very much for this gun. Revolution! Bitch! Yes!
Get on the car, get on the car. We're gonna shot it. We're gonna shot it. Get in the car. You motherfucking motherfucker. Get in the car. What's up? So where did I get shotted? Are you kidding me? That's it, I'm quit. I'm quit. אנחנו מנצחים. רק לי 3 אנשים עד כה. בסדר. That's it, revolution. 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 This is how we do it. Oh, smite. Oh, GG. GG. אוקיי חברים, אז וואו קיבלתי די הרבה כסף משני המשחקים האלה. אוקיי חברים, אז check out my gun. אוקיי חברים, אז זה היה MC Strike, IP in the description. האתר שלהם יהיה בדיסקריפשן, ששם אתם תוכלו למצוא את ה-IP. אתם יודעים מה, אני אתן לכם גם את האתר בשביל הורדת ה-resource pack וגם את ה-IP. אתם רואים, אני large. Don't forget to hit the like button. Don't forget to slap the like button with a banana in the ass for me. And also subscribe if you're new to the channel. אם אתם חדשים בערוץ, אז תנו סאב. מה אכפת לכם? I need it so much. בקרוב, ספיישל 10 סאבים, חברים. הגענו ל10 סאבים. והוולוג יהיה ל10 סאבים. אוקיי? זה כל כך מגניב, אני אצלם ולוג חדש כי אחותי הפריעה לי. אבל הוולוג יהיה 10 סאבים, סוף סוף תוכלו לראות אותי, כמו שאני, באמת. I know you wanted. אוקיי, אז אנחנו נראה אתכם בפעם הבאה. כאן היה טרו, אתם הייתם טרו ארמי, ואני אראה אתכם בפעם הבאה. Wait, it was PewDiePie. Bye. I got a feeling, ooh, that we're getting 10 subs, getting 10 subs, getting 10 subs, 10 subs, 10 subs, 10 subs, 10 subs. Oh wait, I'm still recording. No, סליחה חברים, לא הייתם צריכים לשמוע את זה. I know you want to right now. Bye!